שלום לכולכם, שמי ישי צירלין ואני חבר בקבוצה הבודיסטית של החברים של הקבוצה הבודיסטית המערבית. אני גר עם אשתי בספרד, 60 קילומטר צפונית לוולנסיה, במרכז בודיסטי קטן שבו אנחנו מעבירים קורסים למדיטציה, תיפוף ויוגה. הכתובת שלנו זה www.amitavati.com. אז אנא תתקשרו במידה ואתם רוצים להצטרף לאחד הקורסים. שיהיה לכם בשורה.